עד סוף השיחה הזו תבינו כיצד מלמדים בהרווארד ותלמדו עקרונות של הוראת מקרים שתוכלו להפעיל גם בכיתות שלכם. כן, תהיה לכם אפשרות ליישם את הדברים כבר מחר בבוקר, כבר בשנה הבאה, כלומר, כי שאלתי ועניתם, שאלתי אתכם אם היה מעניין אתכם ללמוד כיצד מלמדים ולומדים בהרווארד. 83% מכם ענו כן, אז לטובת ה-83, אני ארוך בשבועות הקרובים מספר שיחות בנושא ההוראה, תוך שאני מנסה להביא דברים מהרווארד וסטנפורד וברקלי ומהמקבילותיהם. אבל היום באמת מהרווארד, שיטת הוראת המקרה, The Case Method, בהרווארד ביזנס סקול. תצאו מהשיחה הזו עם כלי עבודה חדש ונוצץ, Made in Harvard. אבל לפני קצת רכילות, ידעתם שיש מרצים ומרצות ישראלים בהרווארד ביזנס סקול? לא יומן. איזו קנאה, בטח עם משכורת של הרווארד ביזנס סקול, ותנאים של ביזנס סקול. מה זה תנאים? קנאה בלתי מסותרת. וי-פיי יש להם, לא כמו אצלנו. בכל מקרה, השנה חוגגים בהרווארד ביזנס סקול 100 שנים לשיטת ההוראה הייחודית שפיתח ראש בית הספר לפני 100 שנים. סנטניאל לשיטה. אז בואו נלמד משהו מהרווארד. זה לא מתאים בכל קורס ובכל מקצוע, אבל רבים מאיתנו יכולים לקחת דבר אחד או שניים משיטת הוראת המקרה של ההרווארד ביזנס סקול. לצורך השיחה הזו עברתי על האתר של ההרווארד ביזנס סקול, שמוקדש לשנת המאה בהוראת מקרה, והגדלתי ראש והסתובבתי גם בסטנפורד, כי שיטת ההוראה ההרווארדית הזו התפשטה לאורך המאה בבתי ספר רבים למנהל עסקים בארצות הברית, וזאת כיוון שיש בה בשיטה הזו איכות מיוחדת, וכיוון שהשפעתה על הלומדים ועל הסגל המלמד באמצעותה, ובכן, השפעתה בהחלט יוצאת דופן. תחיל ואציין שמרבית הקורסים בתוכנית ה-MBA בהרווארד נעשים בשיטת הוראת המקרה בכל תחומי הלימוד, שיווק, בארגון, בתכנון, בחדשנות. בכל שיעור מקבלים הסטודנטים חקר מקרה אחד, לאמור סיטואציה עסקית מסוימת שבה ניצבת דמות בכירה בארגון. פשיטת רגל של חברה, למשל, אסון וקבלת אחריות של רשות עירונית, למשל, הצלחה בספורט ושיווקה, למשל. הסטודנטים צריכים ללמוד את המקרה ולחשוב מה הם היו עושים לו היו בנעלי הדמות הבכירה. ואין לסטודנטים תירוצים, יש לקבל החלטה וחייבים לנמק אותה. כל חקר מקרה בנוי בתוך רצף שיעורים של הוראה של עקרונות כלליים, אותם מבקשים המרצים ללמד במהלך הקורס. כל חקר מקרה שנלמד במהלך הקורס משמש לחידוד נושא אחד, אבל עתעת הסטודנטים מפתחים יכולת להכליל ממקרה אחד למשנהו. אני שם לכם קישור, תסתכלו. בהרווארד, לא תתעברו מזה היה המנחה שלי אומר. אז כיצד זה מתבצע בפועל? ובכן, לכל שיעור הסטודנטים קוראים חומר ביבליוגרפי כרקע, ואת המקרה הנבחר לשבוע. למשל, הווארד שולץ וסטארבקס. למה לא הצליחה סטארבקס למול הרומא, למשל בישראל? מה, הם התקמצנו בגודל הקורסאות בארץ? או קפולסקי, לאחד נעלמו לנו עוגות הקצפת? אבל מה באמת יש בחקר מקרה שבועי? כל מקרה מונה 15 עד 20 עמודים שמתארים הקשר של קבלת החלטה בארגון. בסדר, יש מקרים של 5 עמודים, אל תתפסו בזוטות. ובלילה שלפני השיעור על התלמידים ללמוד את המתואר במקרה ולהציע תשובות לשאלות פתוחות שמתעוררות תוך כדי הדיון בכיתה. קבלו דוגמה מסילבוס הרווארדי, נושא השיעור שלמות המוצר, אינטגריטי, עתיק, תאגיד תזונה של מיץ תפוחים. לאחר שקראתם את נסיבות המקרה, שאלות הלימוד בהן נדון בכיתה הן, לו את אנדרסן, נגיד המנכלית, מה היו החששות שלך לאחר ששמעת את סמנכל הכספים במגרש החנייה ביום שני בבוקר? לו את אנדרסן, מה תהיה הערכתך שלך לגבי מצב מיץ התפוחים במפעל? ואם אתה בעמדה של סטורר דווקא, מה תהיה הערכה שלך לגבי מצב מיץ התפוחים במפעל? ונניח שעד סוף יום שני אנדרסן תדע את כל מה שסטורר יודע. מה אמורה להיות תוכנית הפעולה של אנדרסן? סוף דוגמה. בכל שיעור יש דוגמה כזו, כל שיעור מוקדש לדילמה ארגונית או עסקית או משפטית. השיעור נפתח בהצגת ההקשר של המקרה, ואז
מתפתח דיון בין המרצים לבין הסטודנטים. מה ההחלטה הנכונה? סטודנטיות מעלות הצעות, המרצים מגיבים, סטודנטים מציבים רעיונות נוספים, וכך מתפתח דיון דיאלוגי, שהתוצאה הסופית שלו, שעה וחצי או שעה 40 אחרי, אינה ידועה. כן, המרצים מלמדים בכל שנה את אותם מקרי בוחן, אבל הדיון שמתפתח הוא תמיד ייחודי, וההחלטות הנגזרות בסוף הדיון גם הן ייחודיות. אדרבה, אם יש כמה מרצים שמלמדים את אותו הקורס לקבוצות סטודנטים שונות, המקרים אותם ילמדו הם אותם מקרים. יש ספרייה של מקרים והיא גדלה ומתעדכנת, והמרצים משתפים זו את זה במקרים חדשים אותם כתבו לאחרונה, אבל אין אחד דומה לשני, אין כיתה אחת דומה לאחרת. רגע, הקדמנו את הכיתה. לפני השיעור, בבוקר, הסטודנטים נפגשים בקבוצות של חמישה לחרב השעה, כדי לדון על המקרה בינם לבין עצמם בטרם השיעור. זה לא עניין וולונטרי, זה חלק מן השיטה, חלק מנקודות הזכות. החמישיות מאורגנות בצורה קבועה עם רוטציות בין הקורסים השונים. כך הסטודנטיות לומדות להכיר את הסטודנטים, מחשבות מוחלפות בטרם השיעור, וכיוון שהרכב הסטודנטים בהרווארד ביזנס סקול הוא מאוד הטרוגני, הסטודנטים נחשפים כך למחשבות מגוונות עוד בטרם כניסתם לכיתה. ואז הם נכנסים ואז מתפתח השיעור. במקום שיטה של צ'וק אנד טוק, כלומר הרצאה פרונטלית עם לוח וגיר, או במילים אחרות, במקום מודל היררכי שבו המרצים מעבירים את הידע המוקדם שלהם אל ראשם הריק של הסטודנטים שלהם, ובכן, במקום זה, צ'וק אנד טוק מתפתחת למידה פעילה ודיאלוגית. זה מתחיל במה שמכונה קולד קולינג. הקדיש לכך שיחה נפרדת. ובכן, סטודנט ראשון עולה לשידור ומציג את מחשבותיו, או אז יש תגובה מן המרצה, ושאלה נשלחת לאוויר, והדיון הולך ומתפתח למקומות שלא תמיד ניתן היה לחזות אותם מראש. בצורה הזאת, הסטודנטים זוכים למשוב מיידי ביחס להבנת הסיטואציה, או לנסיבות ההחלטה והעמדה שלהם לגביה. הם גם לומדים לפתח חשיבה ביקורתית, כי על כל הצעה להחלטה מיד מושמעים מן הכיתה, קולות נוגדים, שאולי דווקא ככה, ואם נעשה ככה, אז יהיה ככה, ולמה אתה אומר ככה? בקיצור, אין ודאות בדיון. ההחלטה הנכונה היא לא מתמטיקה, כי יש נסיבות ויש אגו ויש היסטוריה ויש טראומה ארגונית. מסיבה זו, מה שהסטודנטים מציעים לא בהכרח הולם או תואם את ההחלטה שהתקבלה בפועל. כדי לעודד את הסטודנטים לראות את הפער בין המחשבות שלהם לבין המציאות, פעמים רבות מזמינים המרצים אנשים מן הפירמות או הארגונים הנדונים כדי להציג מה באמת קרה בעקבות הסיטואציה, מה החליטו שם, למה החליטו כך ומה היו תוצאות ההחלטה. זה ממילא מחזק את הרלוונטיות של ההוראה, ורלוונטיות בהוראה היא אחד מן המפתחות ללמידה משמעותית. רלוונטיות מרכיבה את הפדגוגיה של חוויות מפתח, זה אני. כן, יש בוגרי MBA בהרווארד שיגידו לכם ששיטת הוראת המקרה עשתה להם את זה, ויש גם שיוכלו להצביע על מקרה מאוד מסוים בכיתה שעשה להם את זה, כך או כך. בהינתן שהמקרים נלקחים מן המציאות ומנוסחים כדילמות מציאותיות, סטודנטים יודעים שכל הכשרתם בהרווארד היא יישומית דוחינדוך. גם אם מלמדים שם תיאוריות, המקרים מתרגמים את העקרונות הכלליים לדילמות של עשייה וקבלת החלטות. זה הופך את ההוראה לחיה ואת הלמידה למסקרנת. אדרבה, הסטודנטים לומדים כי יש פער בין תיאוריה נקייה, שאולי הייתה מכוונת לפעולה מסוימת, לבין המציאות המורכבת, כי במציאות יש אגו ויש פחדים ויש קונפליקטים ונמוניות וטראומות, ולכן כל החלטה נעשית במציאות עם מידע חסר, והסטודנטים נכנסים לנעליהם של מקבלי ההחלטות בארגון, וגם להם חסר מידע, ולכן גם הם ניצבים בהקשר מאוד פתוח להחלטה ולשיקול דעת. וכיוון שהרכב הלומדים הוא מאוד מגוון, סינים, הודים, מקסיקנים, איטלקים, צרפתים, אמריקנים וישראלים למשל, כי אז שיקולי הדעת מביאים איתם הערכות ועדפות תרבותיות. ואז הכיתה לומדת מורכבות מהי, או עד כמה מורכבת היא קבלת החלטות בנסיבות פתוחות. כדי שהדיון יהיה מוצלח, יש ללוות את המקרים שמגיעים לדיון בשאלות מנחות טובות, לא בשאלות אמריקניות של כן לא. צריך להכין שאלות שפותחות נקודות לאי ודאות דווקא, שמציעות פרספקטיבות שונות
לקבלת ההחלטה. הצגתי לכם את העקרונות. אם אתם מעוניינים לפתח את הפדגוגיה של הוראת מקרים, עליכם להתחיל ולהיערך לכך מראש. קורס סמסטריאלי של 14 שבועות מצריך לפחות 13 מקרים. אז עליכם לחשוב על הסילבוס מחדש, גם מה העקרונות הכלליים שאתם רוצים לפרוס לאורך השבועות, ואז עליכם ללוות ב-13 מקרים מדגימים כל אחד מהם. כל אחד מהם מצריך מיקוד בנושא השיעור. כאמור, לא כל קורס מתאים להוראה בחקרי מקרה. אבל אני יכול לחשוב על כאלו בכמה וכמה תחומים. למשל, גאון במנהל עסקים, או במדיניות ציבורית, או בתכנון עירוני, או לפעמים בסוציולוגיה. תעזבו, אני לא יודע בהוראת חלבונים או בחורים שחורים, אבל יש לרבים מאיתנו מה ללמוד מן השיטה. הזו. היום נתתי לכם טעימה מהוראה באמצעות מקרי מבחן. אביא לכם עוד טיפים מהרווארד, לא למען תראו ותראו, אלא כדי לשפר את הסטנדרטים והמגוון שלנו בהוראה. יש לנו מה, במה להשתפר. מה, שקודם יהיה לנו וי-פיי בכיתות, צודקים? אין לי מה להגיד. אנחנו באוניברסיטה העברית אולי גם מתקנים HU מלשון הרווארד יוניברסיטי והיברו יוניברסיטי HU, אותו לוגו. אבל מתחת למכסה המנוע, בחיית תסדרו כבר את הווי-פיי, בושות בהוראה אתם עושים לנו. תלחצו למטה לייק ומנוי על ערוץ היוטיוב שלי, ותכתבו מתחת לשיחה, פה, למטה, במקום לתגובות, תכתבו שם הערה או הצעה. אולי תגרילו כך את הספר שלי, אהבה זה לא פרקטיש. השבוע זכתה בספר חלי 31, חלי אנה שלחילי במייל כתובת והספר בדרך. ואתם, אם בא לכם להגדיל ראש, שמתי לכם את הקישור לאתר הסנטניאל להוראה בשיטת המקרה בהרווארד ביזנס סקול. קליק ואתם בבוסטון. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.